אני נבחרתי כתפקיד יושב ראש ועד החברה. בוועד החברה יש 9 חברים, שמתוכו יש הנהלה מצומצמת של 4 חברים, ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא ובאופן קבוע יחד עם המנהלת, עם פנינה. אני נפגש עם פנינה באופן, הייתי אומר, פורמלי יותר, פעם בשבוע לישיבה, לעדכון בשני הכיוונים, דברים שמתרחשים בתוך הבית ודברים שפנינה רוצה שאני אהיה עליהם, ומחליטים בדברים ומעבירים אותם הלאה לדיון ולשיחה ולהחלטה בוועד החברה, שזהו הגוף הקובע על העבודה היומיומית או החיים היומיומיים של הבית. יש כמובן גם כן אסיפה שנתית, אסיפת דיירים שנתית, ששם באמת נבחר גם הוועד. חברי הוועד הם מכהנים במשך 2, ניתן להיבחר לעוד תקופה של 2, אבל מקסימום 4 שנים, כדי לדאוג באמת לתחלופה של אנשים, למעורבות של כמה שיותר אנשים בניהול של הבית.